בעזרת השם נדבר על המושג נס. נס זהו דבר חיובי או שלילי? זה טוב שההנהגה של הקדוש ברוך הוא עם האדם בדרך נס, או שזה לא טוב? אנחנו מוצאים בדברי חכמנו זכרונם לברכה שנס זה לא טוב לאדם. מי שנעשה לו נס, מנקים לו מהזכויות. אדם שנזקק לנס, נקלע למצב שכדי לצאת ממנו היה צריך לשנות את הטבע בשבילו ולעשות לו נס, מנקים לו מהזכויות. מכאן לכאורה אנחנו רואים שנס זהו דבר לא טוב. מצד שני אנחנו מוצאים בחז"ל, מי שנעשה לו נס ואומר עליו שירה, הם מוחלים לו כל עוונותיו. מי שנעשה לו נס ואומר שירה על הנס, מודה על הנס, מוחלים לו עוונותיו. זה שני קצוות של דברי חז"ל לחלוטין. מצד אחד מנקים מהזכויות, זאת אומרת לא רק שלא מוחלים לו עוונות, גם מורידים לו זכויות. מצד שני, מוחלים לו, זאת אומרת לא רק שלא מנקים לו, אלא גם מוחלים לו. אז נס הוא חיובי או שלילי. זה טוב שקורה לאדם הנהגה ניסית, או זה לא טוב לאדם שנקלע למצב שההנהגה איתו בהנהגה ניסית. התשובה לכך, זה תלוי מי האדם, ותלוי במדרגת האמונה של האדם. כשאדם בעל אמונה חזקה, יודע ומכיר שההנהגה היא ביד הקדוש ברוך הוא, יודע ומכיר שאין מקריות בעולם, אין טבעיות בעולם, וגם כשהוא נמצא במצבי לחץ, מצבים קשים, הוא לא מאבד את התקווה. הוא יודע כי אין מעצור להשם מלהושיע בן רב למעט. כלומר, מצד הקדוש ברוך הוא, הסיבות לא מגבילות אותו. אין לקדוש ברוך הוא שום חסימה מלהפעיל ישועה לאדם. הקדוש ברוך הוא לא משועבד לשום מקריות, לשום טבעיות, וההנהגה של הקדוש ברוך הוא היא מעל הכל, מעל כל הטבעים ומעל כל הסיבות, והוא חי בתקווה הזו. זאת אומרת, לא רק שהוא מודע ומכיר בזה, הוא גם חי בתקווה הזו. וכשהוא נכנס למצבי לחץ ומצבים קשים, הוא לא מאבד את התקווה שלו. הוא לא נכנס לייאוש. הוא רגוע, מאמין שיכול להיות טוב. וזה בעצם מצוות הביטחון. להיות תמיד במצב של תקווה שייתכן ויהיה טוב. שזה כשלעצמו משרה רוגע על הבן אדם. ניקח למשל דוגמה. כשאדם נזקק לאיזה ניתוח מסובך, כשהרופא אומר יש רק 5% להצלחה, אדם יואש. אבל כשהרופא אומר יש 80% להצלחה, האדם מעודד. כשאדם חי עם תקווה באלוקים, חי עם תקווה בקדוש ברוך הוא, אז גם כשהרופא אומר יש רק 5%, הוא אומר בסדר, הרופא נתן 5%, את ה-75% האחרים אני אקח מהקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא הרי לא משועבד לשום מקריות וטבעיות, ולא חוסם אותו שום מהלך טבעי. והוא חי בתקווה הזו, מכיוון שיש לו אמונה חזקה שהקדוש ברוך הוא אכן, יש לו הנהגה מעל הטבע. והוא חי עם תקווה. אחד כזה, כשבסוף יאירע לו נס, הרי הנס הזה יחזק את המונחים שלו, יחזק את הציפיות שלו, יחזק את היסודות שלו, זה יביא אותו להתפעל ולומר שירה. אצל אחד כזה, ההנהגה הניסית היא חיובית. לעומת זאת, אדם שלא חי באמונה, לא חי בתקווה, מכור למקרים, מכור לסיבות, ומה שהוא שומע מהסטטיסטיקות, מה שהוא שומע מהמקרים והטבעים, מה הרופא אומר באיזה מצב של ניתוח מסובך, מה עורך דין אומר באיזה מצב של איזה משפט מסובך, וכשלכן כשהוא רואה את הקשיים של הפרנסה שלו, אז הוא זורם עם הטבעים והמקרים, והוא סגור איתם, מצומצם איתם, וכשבאים אומרים לו, תשמע, יש הנהגה אלקית מעל הטבע, אומר לך, תשמע, זה לא בשבילי, זה לא מדבר אליי. אחד כזה, ייתכן והקדוש ברוך הוא יעשה לו נס, מאיזה סיבות שנדבר עליהם. אבל הנס פה יוריד לו מהזכויות. מאחר ואין לו כלים של אמונה, הנס לא יושב על כלים של אמונה, לא יושב על יסודות חזקים של אמונה,
אז האדם הזה, אחד מן השתיים, או שכאשר יראה לו נס, הוא ידחק להסביר אותו על פי איזה מהלך טבעי, מי אמר שזה היה נס? אולי זה לא היה נס. ועד שהוא לא יראה איזה נס 100%, הוא לא יפרש את זה כנס, כיוון שאין לו יסודות של אמונה. הוא מכור למקרים ולטבעים. אז גם כשיקרה לו איזה דבר חריג מעבר לטבע, הוא ינסה להתעקש, להסביר שהיה כאן איזה מהלך טבעי, היה כאן בכל זאת איזה מקריות מסוימת. וגם אם הוא יהיה סגור ממהלך הנס הזה לראות שזה נס גמור, הנס הזה לא ייתן את התוצאות, לא ייתן את האפקט הנכון שצריך לתת אותו כתוצאה מנס אחרי שאדם לא בנוי עם יסודות של אמונה. אז ייתכן ויהיה לו התפעלות והתרגשות לזה זמן מסוים. אבל לאחר שההתפעלות וההתרגשות מאותו נס כבר תתעדה, אז גמרנו. הנס נשכח כלא היה. אני אתן לזה המחשה. ניקח למשל דוגמה. אדם מגיע ביום שישי, אין לו להוצאות שבת, החזיר את כל מה שצריך לשלם, את המשכנתה, שילם הלוואות, שילם חשמל, הגיע יום שישי, אין לו מה לאכול בשבת. טוב, מה עושים? הוצאות שבת, צריך איזה משהו מינימלי לכבוד שבת? אין. אומר לאשתו, תדעי לך, אין להתייאש. אני מאמין שהשבת הזה עוד יהיה שבת מבורכת כאחת השבתות הטובות והיפות ביותר. אשתו אומרת לו, איך? אבל אין כסף. אמר לה, תראי, אני לא מכור למקרים, לא מכור לסיבות, אין מעצור להשם. הקדוש ברוך הוא לא חסר לו דרכים. יש לקדוש ברוך הוא דרכים כאלה וכאלה. מגיע 11, שעה 12, עדיין אין כלום. הוא מנסה, מרים טלפונים, אנשים, הלוואה פה, מישהו, לא מצליח. שעה 2 בצהריים, נכנס איזה מישהו, פלוני אלמוני, אומר לו, אתה פלוני? נתנו לי להעביר לך איזושהי מעטפה. פותח את המעטפה, רואה בפנים 400-500 שקל. הוא נדהם. הוא ישר מחבר את זה להשגחה. הרי הוא חי כל היום עם ציפייה ותקווה לבורא עולם שימציא לו ישועה שלו כדרך הטבע. אדם כזה, כשיראה לו השגחה פרטית כזו, איך הוא מתנהג איתה? הרי הוא לוקח את מלוא התוצאות היפות ממנה להתעלות. זה מה שנקרא נתת ליראיך הנס להתנוסס. אנשים שהם יראים את השם מכוח ההבנה וההכרה שלהם בעוצמה, בחוכמה, ביכולת של הקדוש ברוך הוא, הם בעלי אמונה חזקים. אצלם הנס זה להתנוסס. זה להרים אותם גבוה גבוה, זה מחזק להם את המונחים. כאן הוא עכשיו בא ואומר לבני ביתו, אתם רואים איך שאסור לאבד תקווה, ואני אמרתי לכם שאין מעצור להשם מלהושיע, ותמיד צריך לצפות לקדוש ברוך הוא. הנה, כל היום היינו במצב של חסרי אונים, ניסיתי והשתדלתי ולא הלך, והנה, בשעה 2 בצהריים אני מקבל מעטפה, לא יודע מי ולא רוצה לחשוב אפילו ממי. זה השגחה, כל מה שנעשה זה מעט השם. לוקח את הכסף, הולך, קונה צורכי שבת, באיזה שמחה, באיזה התלהבות. הוא ראה את יד השם. במשך השבת הוא שר שירי שבת ושמח, ומספר לאנשים את הנס שהיה לו. ניקח לעומת זאת אדם אחר. מגיע יום שישי. אין כסף לשבת. אדם הזה לא חי עם ציפיות מעל הטבע. לא חי עם תקווה בבורא עולם. הוא מכור למקרים ולטבעים. זהו, אין כסף. אין כסף. אני שילמתי כל מה שצריך, אם זה למשכנתא, אם זה להלוואות, ואין כסף. אומר לאשתו, מכין אותה מהבוקר, תדעי לך, השבת תהיה את השבת הכי שחורה שיכולה להיות. גמרנו, אני עושה קידוש על לחם ומים. נגמר, זהו, אין. למה? תצפל, אין מה לצפות, איך אומרים היום? תחיה על הקרקע, הוא אומר לה, תחיה על הקרקע. מהטבעים והמקרים, לא אמור להיות כלום, זהו זה, ניסיתי, השתדלתי. ומתחיל כל היום לדבר, איזה שבת יהיה לי היום, איזה שבת, אני אקדש על מים, אני אקדש על לחם, ומי יודע איזה שבת שחורה תהיה היום, וזה מה שיהיה. לא לוקח תקווה, לא לוקח ציפייה. אדם כזה מגיע שעה 2 בצהריים, דופק פלוני אלמוני בדלת, מביא לו מעטפה. פותח את המעטפה, רואה 400-500 שקל. זה איך תהיה התגובה שלו. אני אגיד לכם. מאחר והאדם הזה מכור למקרים, והתקווה למהלכים שלא טבעיים, נקרא לזה, לא לנגד עיניו, אז קודם כל יתחיל עכשיו לחשוב אלף פעמים, מי יכול להיות שהביא את המעטפה הזו? לא כמו הקודם. הקודם, אין לי מה לחשוב מי הביא את המעטפה. זה לא מעניין אותי מי הביא את המעטפה. אני יודע שהגיעה המעטפה בזמן שאני צריך,
ישר מקשר את זה לקדוש ברוך הוא. אין מקרים, כי בלאו הכי הכל בהשגחה. ואם כן, הוא רואה את העיתוי הזה כנס ממש. כי השגחת השם יתברך להושיע אותו. השני שלא חי עם האמונה, מתחיל לשבור את הראש. מי זה יכול להיות? מי זה יכול להיות? פלוני, אלמוני, מי יכול להיות? ומתחיל לחשוב, מי יכול להיות ש... וכשהוא לא מוצא מי זה, הוא אומר לאשתו, נו, אמרתי לך שתהיה שבת שחורה, אז אני רוצה להגיד לך שתהיה שבת השבת שחורה משחור. אומרת לו, למה? קיבלת 400-500 שקל, לך לשוק, תקלצו. אומר לה, כן, אבל את יודעת מאיפה הכסף הזה? זה בטח איזה שכן ששמע אותי מלמעלה, שאני אין לי כסף, ושמע אותנו מדברים, ושמע אותנו מתווכחים. מי יודע איזה חרפת רעב בא ומביא לי לחם כזה, כסף של צדקה, אני צריך כזה כסף, ומתחיל אולי כבר לגלוש, זה בגלל האמא שלך ואבא שלך שהם לא עוזרים, ומתחיל כבר להאשים טעו ולהאשים... מה יצא מכל הנס הזה? מה יצא מכל הנס הזה? איזה תוצאות חיוביות יצאו מהנס הזה? אחד כזה, הנס הזה לא רומם אותו, לא נתן לו הסתכלות נכונה במהלך ההשגחה של הקדוש ברוך הוא. בכל זאת, למה הקדוש ברוך הוא עשה לו נס? אדם כזה שאין לו כלים של אמונה, מכור למקרים, מכור לטבעים, למה בכל זאת הקדוש ברוך הוא כאן חרג מדרך המקרה והסיבב לתת לו בעיתוי הלא מגיע לו את הכסף הזה? תשובה. הקדוש ברוך הוא לא יהרוס את העולם שלו בשביל אנשים חסרי אמונה. לא בגלל שהאדם הזה חסר אמונה, הקדוש ברוך הוא יהפוך את עולמו. יש לו אישה מסכנה תמימה שצריכה אוכל לשבת. יש לו ילדים קטנים, קטנים שצריכים אוכל לשבת. אבל אתה תשלם בזכויות שלך. אתה שאין לך תקווה ואין לך כלים של אמונה, אתה מכור למקרים ולטבעים. וכאשר מצד המקרים והטבעים והסיבות אתה רואה שאפס תקווה, אז אתה מאבד תקווה. כאשר לך עירה נס שכזה, במידה מסוימת, ואתה לא מפיק את הלקחים החיוביים ממנו, אתה מושך אותו שוב לכיוון המקרי, אתה מתנקר ומתכחש לטוב של הקדוש ברוך הוא שזימן לך בעיתוי הנצרך בדרך הריגה את מה שמגיע לך, אתה תשלם על זה בזכויות שלך. לעומת זאת השני, שהוא... עם כלים של אמונה וחיים תקווה, והוא כאשר עירה לו מקרה שכזה, הוא מפיק ממנו לקחים נפלאים, ואומר עליו שירה. זה מרומם אותו לומר שירה, זה מחזק לו את היסודות ואת המונחים שלו, הוא מחזק לעצמו ולבני ביתו. אתם רואים, אסור לאבד תקווה, וזה מה שתמיד אני אומר, שאין מה לאבד תקווה בקדוש ברוך הוא. תמיד הקדוש ברוך הוא יכול להושיע את האדם יש מאין. אז האירוע הזה שאירה לו בעצם מרומם אותו, מחזק לו את היסודות, מחזק לו את המונחים שלו. אחד שכזה ואומר שירה על הנס, מוחלין לו כל עוונותיו. לא רק שלא מנקים לו מהזכויות, מוחלין לו על כל עוונותיו. מכיוון שהאדם הזה באמת הפיק את הלקחים מהנס והתרומם על ידי הנס. ולמה מוחלים לו? עלה לגדולה. חז"ל אומרים שמי שעולה לגדולה, למשל חתן שמתחתן, או אדם שעולה לאיזה משרה מאוד מאוד מכובדת, מוחלים לו על כל עוונותיו. מדוע? כי בזה שהוא עלה לאיזה משרה מכובדת, או חתן שהתחתן, אז כאן הוא מקבל איזשהו הנהגה של הקדוש ברוך הוא, מאוד מאוד מיוחדת, מאוד מאוד מרוממת, וכמובן באופן שהוא אומר על זה שירה, שהוא משבח ומודה לקדוש ברוך הוא על מה שהוא זכה לאיזה משרה מכובדת, על מה שהוא זכה עכשיו להתחתן ולהקים בית. הדבר הזה מביא את האדם לקרבה אלוקית, מביא את האדם לחיזוק המונחים והיסודות של האמונה שלו, מוחלים לו על כל עוונותיו, כי זה בעצם התשובה הניצחת למה שגורמת לאדם מחדלים וכישלונות. למה קורה לאדם מחדלים וכישלונות? הניתוק שלו מהבורא עולם. ניתוק הקשר. הוא רואה את הקדוש ברוך הוא ממעל מדי, והוא למטה מדי, אין קשר. מרשה לעצמו להתנהג בחופשיות. כשאדם עולה לגדולה ואומר שירה, מחזק את הקשר בינו לבין בורא עולם. הוא רואה את הקדוש ברוך הוא בהשגחה פרטית איתו. וכאן הוא מגיע למסקנה שבעצם הבורא והנברא, יש להם חיבור וקשר אחד עם השני, באופן מאוד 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 מחובר. זה מביא אותו למצב שכבר המחדלים והכישלונות שהיו עד היום,
הם יהיו פחות או שיעלמו. מכיוון שהוא מגיע להכרה, הקשר בין הנברא לבורא הוא כל כך חזק, והבורא משרת את הנברא ובא לקראת הנברא באופן כל כך מועיל, באופן כל כך מעל הטבע, באופן כל כך חריג, מהשפוט ירים אביון. זה נותן לאדם את הקשר האמיץ בינו לבין הבורא, וזה מה שמביא אותו למוסר כליות, לחדול מכל מיני מחדלים וכישלונות. זה בעצם מהלך של הכרה בקדוש ברוך הוא, מוחלים לו על כל עוונותיו. יוצא למעשה, הנס יכול להיות חיובי ויכול להיות שלילי. המושג של נס, כשהוא יושב על אדם מבוסס, כשהוא יושב על אדם עם מונחים של אמונה, עם יסודות של אמונה, הנס הוא חיובי. נתת לירח הנס להתנוסס, זה מרומם אותו, מגדל אותו. אבל כשהנס בא ויושב על אדם עם כלים רעועים של אמונה, שבורים של אמונה, אדם שמחור למקרים ולסיבות, הנס כשאירה אצל אדם שכזה, הנס הזה הוא לרעתו. ינקו לו מהזכויות, מכיוון שהנס לא נתן לאדם כזה את הלקחים ואת האפקט, ולחינם כביכול הוא צריך כאן לשדד מערכת טבע עבור האדם הזה. אז האדם הזה קיבל את הנס מפני סיבות חיצוניות, כמו שאמרנו, לצורך אשתו וילדיו, אבל הוא מבחינה אישית ינקו לו מזכיותיו.